ליהודי רומניה הייתה השפעה חשובה להיסטוריה של ארץ מולדתם. מריאן מרום מביא בפניכם את המורשת היהודית ברומניה. אישים יהודים והשפעתם על רומניה. ניקולאי קז'אל, תולדות חייו בקיצור. ניקולאי קז'אל נולד בשנת 1919 בבוקרשט. אביו היה פרופסור דוקטור מרקו קז'אל, אחד המומחים הראשונים ברומניה לרפואת ילדים. ניקולאי קז'אל, על פי מסורת אביו, פנה ללימודי רפואה. התחיל ללמוד רפואה בקלוז', אבל בגלל מלחמת העולם השנייה והחוקים האנטישמיים של משטר אנטונסקו, נאלץ להפסיק. מיוזמתו של המרצה דוקטור מרקו קז'אל, במרץ 1941, אישרו השלטונות לימודי רפואה ליהודים בנפרד בבית החולים קריטס. כאן במסגרת המיוחדת הזאת גם ניקולאי המשיך את לימודיו. ב-1946 מקבל ניקולאי קז'אל את התואר דוקטור לרפואה של האוניברסיטה לרפואה בבוקרשט. מוסד בו ימשיך בקריירה אקדמית ובעלייה ההיררכית ממתרגל לעוזר הוראה למרצה עד לפרופסור. עוד בשנים האחרונות ללימודים מתחיל להתקרב לתחום המיקרוביולוגיה והווירולוגיה. הוא מתמחה במעבדות של הקתדרה בהנהגת המדען בעל מוניטין בינלאומי שטפן אס ניקולאו. בשנת 1949 המדען שטפן אס ניקולאו מייסד את המכון לאינפרה מיקרוביולוגיה בבוקרשט. הוא מצרף אליו את דוקטור ניקולאי קז'אל, אשר ממשיך לעבוד במחקון כחוקר. ב-1959 ניקולאי מקבל דוקטורט שני במדעי הרפואה. לאחר שדוקטור ניקולאי קז'אל מפתח שיטות אבחון של נגיפים ותורם בתחום החיסון ובתחום הגנטיקה של הווירוסים, מחבר ומפרסם מאמרים רבים, במרץ 1963 מוענק לו התואר חבר מתכתב של האקדמיה הרומנית. שנת 1966 היא שנה מאוד חשובה בקריירה של דוקטור ניקולאי קז'אל, כיוון שיורש את מורו והמנטור שלו שטפן אס ניקולאו בתפקיד ראש הקתדרה לווירולוגיה בפקולטה לרפואה ורוקחות של בוקרשט. הוא באותה שנה מתמנה למומחה הארגון הבריאות העולמי. כאשר ב-1967 נפטר ניקולאו, בתור תלמידו ושותפו הנאמן, דוקטור ניקולאי קז'אל מקבל את ניהול המכון לאינפרה מיקרוביולוגיה, שמעתה יישא את שמו של הפרופסור שטפן אס ניקולאו. בין שני האישים האלה הייתה שותפות מלאה, גם מדעית, גם מחקרית, אבל בעיקר רוחנית. ניקולאי קז'אל נשאר נאמן למורה שלו כל החיים, דואג לפרסם את עבודותיו, דואג להמשכיות של המכון בזמנים לגמרי לא פשוטים, מזכיר אותו באהבה ובכבוד בכל הזדמנות מתאימה. ניקולאי קז'אל הולך להיות מנהל המכון מ-1967 עד 1994. במקביל, ניקולאי קז'אל לא שוכח להיות אדם ולעזור לזולת, וב-1977 מקבל על עצמו את האחריות לנהל את השירותים הרפואיים של פדרציית הקהילות היהודיות ברומניה. הוא מ-1986 עד 1994 להיות חבר בנשיאות של הפדרציה. פעילותו המדעית הענפה ממשיכה במכון, בהיותו עורך אחראי של העיתון Review Roman de Virusologie, בהיותו חבר במערכות עריכה של אחדים מכתבי העת לווירולוגיה בעולם, ובפרסום ספרים ומאמרים. באקדמיה הרומנית פעילותו גם ענפה מאוד, כך שבשנים 1971 עד 1990 משמש כמזכיר של מחלקת מדעי הרפואה, וב-1990 נבחר כחבר מן המניין של האקדמיה, וב-1992 נבחר כנשיא הקרן אליאס של האקדמיה, ובשנים מ-1990 עד 1994 היה לסגן נשיא האקדמיה.
פרופסור ניקולאי קז'אל השתתף עם יצירות מקוריות בכנסים מדעיים במדינות באירופה, באסיה, באמריקה ובאפריקה, ושימש כנציג של האקדמיה הרומנית, נציג של משרד הבריאות הרומני ונציג ארגון הבריאות העולמי באירועים בינלאומיים רבים. הוא קיבל פרסים ותארים רבים, כגון דוקטור לשם כבוד של האוניברסיטאות הרומניות, היה עמית בחברה המלכותית לרפואה בלונדון, חבר באקדמיה למדעים בניו יורק ועוד. במישור הפוליטי, לאחר דצמבר 1989, ייצג את פדרציית הקהילות היהודיות ברומניה במועצה הזמנית לאיחוד לאומי שהנהיגה את רומניה עד הבחירות ביוני 1990, כאשר הוא נבחר כסנאטור עצמאי באחד מאזורי הבחירה של בוקרשט. ב-13 ליוני 1994 נבחר ניקולאי קז'אל לנשיא פדרציית הקהילות היהודיות ברומניה, תפקיד בו יכהן עד סוף חייו. ב-2004, בגיל 85, הולך לעולמו בבוקרשט פרופסור ניקולאי קז'אל. הוא נקבר בבית העלמין היהודי פילנטרופיה בבוקרשט. בחזית המכון לאינפרמיקרוביולוגיה, אשר בו עבד כחוקר וניהל במשך עשרות שנים, עומד גם היום פסל בדמותו של ניקולאי קז'אל.